אני לא מאמין. איך הם עושים את זה? בשום פנים ואופן לא. ותפסיק לנסות להבין אותי. שובה לא מפחד משום דבר. יש פה דבורה. אה? אימאלה, אימאלה, דבורה. איפה דבורה? יש שם דבורה, אפילו שתיים. ראיתי אותם ליד הכוסות של הקפה. אה? עדנה, הצילו. יש פה דבורה. אולי, אולי 50 מטר אורך. הצילו. חשבתי שאתה לא מפחד משום דבר. דבורה זה לא שום דבר, חביבי. דבורה יכולה להקוץ ולקלל. יכול להיות שזה בכלל דבור. אימאלה! זה דבורה או דבור? אתה רוצה שאני אצא לבדוק? תזכור את הדלת, יא מופרע! זה מאוד רציני. דבור הוא יותר גדול מדבורה. הוא יכול... הוא יכול לזרוק עליי נעליים. הוא יכול... הוא יכול... לעשות כל מיני דברים נוראים. אז מה נעשה פה בינתיים? אולי תמציא לי ריקוד קיץ. איזה ריקוד? עוד מעט הקיץ מגיע. אנשים הולכים לבריכה. אני רוצה להמציא איזה... ריקוד שיסחוף את המדינה ויביא לכולם הנאה ולתשובה מיליונים. לא, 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 אני לא טוב. או, הנה אתם. תיזהרי, יש שם גבורה. תתעקוץ אותי. יש לי לדבר אחד עם אחד. שנית, מי בדיוק יעקוץ אותי? איי! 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 ו... טם פאבם, פאם פאבם, פאם פאבם. וואו! עדנה. או! זה כאב. הכל עבוד. בחיים אני לא אצליח להמציא ריקוד מגניב שיסחוף את העולם. או, אלוהים, אם רק היית שולח לי איזה מלאך שמתמחה בריקודים, שהיה בא לפה ומראה לי את הריקוד החדש של הקיץ. דבורים, בואו אליי, בואו אליי דבורים, בואו אליי, בואו לסולמית, כסו אל סולמית, לא יונה לכם שום דבר הדבורים. בואו אליי, בואו אליי, בואו אליי. נראה לי שתפסתי אותה! אוי, רגע, אם הדבורה לא כאן, ולא בחדר, אז היא בוודאי בא... חליפה! יופ, יופ, מדהים! מעולה, זה בדיוק הריקוד שחיפשתי! הופה, הופה, מעולה! רגע, רגע! רקדני, חכי, עוד לא למדתי את הריקוד. הופ, יפפה. רקדנית מסתורית, מי את בכלל? חכי, שכחת את הנעל שלך. אלוהים, אלוהים, אם תוכל לשלוח לי שוב את הרקדנית הזאת. רגע, בעצם, תמחק, תמחק, תמחק. אם תוכל לשלוח לי מיליון דולר, אה? אה? היה שווה לנסות. חכי, חכי, רק דנית מסתורי, חכי לי. שימו לב, שימו לב, יש לי חדשות טובות וחדשות רעות. מה החדשות? שמצאתי את הריקוד שיסחוף את הקיץ! יש רק דנית אחת ממש מצוינת שמסתובבת חופשי באולפן. היא שכחה פה את הנעל שלה. מה החדשות הרעות, תשובה? שאני לא מצליח לתפוס אותה. ויש לה ריח נורא בנעליים. עכשיו לכו למצוא לי אותה! מיד! מה? מאיפה נמצא את הרקדנית הזאת שחושבת שתשובה יבוא? אני לא מאמין. אני לא מאמין! היי, זאת הרקדנית שתשובה דיבר עליה! רגע, רקדנית, את יכולה לעצור? אני חייב ללמד את כל הקהל את הריקוד! קהל, קומו על הרגליים! אוי, זה דווקא ריקוד נחמד! בואו נלמד את זה, בואו נראה מה היא עושה. היא עושה פעם על הכתפיים, פעם על הרגליים, ומחיאות כפיים! פעם על הכתפיים, פעם על הרגליים, ומחיאות כפיים! אפשר לבקש מוזיקה בבקשה? כן! די, כולם!
לרקוד! רקדנית, את פשוט מאו... רקדנית? רקדנית! מה זה, איפה היא? אני לא מאמין, תשובה יהרוג אותי, היא נעלמה! אני חייב לקבל תקבורת! חייבים למצוא את הרקדנית הזאת! ילדים, ראיתם לאן היא הלכה? לשם, טוב, שראל! אני חייב ששראל יעזור לי למצוא אותה! דחוף! אני אוהב אותך, אני אוהב אותך, אני רוצה לתת לך פרס, אני רוצה להתחתן איתך. מה? מה? אתם עושים ממני צחוק? שולה, את החלטת להתחפש לרקדנית הקוצה? אני אפטר אותך, ואותך ואותך, ואת כל הילדים שבקהל. כן, אבל היא זו שהמציאה את הריקוד לקיץ. שולמית? לא, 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 לא. שולמית לא יודעת לרקוד כל כך יפה. שולמית רוקדת כמו צפמנון. אימבצילים! דגנרטים! אתם לא רואים שהקצות דבורים? אז ככה המצאת את הריקוד. שראל, טל, תארגנו לי עוד דבורים, אני חייב לדעת איך הריקוד הזה מסתיים. דבורים! תפסו אותה! קדימה! מהר! שולמית! איזה כיף! שולמית! לא יאומן, אבל בזכותך יש לנו את הריקוד של הקיץ. והאמת, כל הילדים יכולים ללמוד את הריקוד של שולמית וככה להתכונן לחופש הגדול. שיפוצים במשרד. איזה שיפוצים? מי משפץ? לא יודעת, שמעתי פה כל היום דפיקות ורעשים, אז חשבתי שאתה משפץ פה את ה... אז אתה היית כל הזמן הזה? כן, הכל אבוד. אבל מה קרה? זכית עם השיר שלך במצעד הלהיטים במקום ראשון. כן, ואני גם הספקתי למכור אותו לחברת תקליטים בחוץ לארץ, שנתנו לי כל כך הרבה דולרים. אז למה אתה סמיילי עצוב? כי יש לי רק שיר אחד. שיר אחד. אני יודע שזה קרה במקרה, כי דבור ניסה לאכול את שולה. ומה יהיה עכשיו? אני אכניס לה בגדים תנין? לא יעבוד שוב. תשובה, אתה יודע שהמורה שלי תמיד אומרת שיש אנשים שמסתכלים על חצי הכוס הריקה, ויש אנשים שתמיד מסתכלים על חצי הכוס המלאה. זאת כוס תה קר עם שני סוכר? נגיד שכן, למה? סתם לידע כללי, אני טיפוס סקרן כזה. טוב, כל מה שנשאר לי זה לשפור את הדולרים. And one, and two, and three, and four. רגע, תעשה את זה עוד פעם. תעשה את זה רגע עוד פעם. And one. And two. וואי. And three. יש לזה קצב מעולה. And four. זה השיר החדש שאתה מחפש. כן, מעולה, נכון. And one. And two. And three. And four. And five. And six. Seven and eight. Nine and ten. Oh, baby. Yeah. One and two.